זה הפריוס פלוס 2020, זה הדלת. בואו נראה איך מפרקים את הדלת. בורג אחד בידית, בורג אחד בידית פה, נוציא את הפאנל בזהירות, נוציא שתי פלאגים, נעבור מתחת הדלת, יש מקום להכניס את היד, בזהירות לא לשבור, להוציא את כל הקליפסים שמחברים את תחתית הפאנל של הדלת. כל הקליפסים כשהם בחוץ, הדלת מתלבשת על המסילה של החלון. אז פשוט אחרי שכל הקליפסים בחוץ, להרים את הפאנל והוא יצא החוצה. להוציא את הידית של הדלת, וגם למטה יש חיבור לנורה שמאירה על הכביש כשהדלת פתוחה. עכשיו יש לנו פה את הדלת, מפה אנחנו לוקחים פלוס קבוע, ומפה אנחנו לוקחים פלוס של פיקוד נעילה ופתיחה. בואו נראה. מוצאים נקודת הגינה למינוס בבודק פיוזים. פה יש לנו פלוס קבוע. הרכב קבוי כמובן עכשיו. אז יש לנו פלוס קבוע. פה יש לנו פלוס של נעילה. בואו נראה. אנחנו לוחצים על השלט. זה נעילה. מתחת יש לנו פלוס של פתיחה. מקווה שרואים. הקיט, יש לנו פה חיבור לפיקוד. זה חיבור של המרות. זה פיוז, החיבור השני של המרה לא רואים, ושלוש חוטים שאותם צריכים לחבר לאיפה שראינו מקודם. יש לנו פה אדום פלוס קבוע, כתום וורוד, זה אחד פתיחה אחד נעילה, צריך רשום עליהם. ככה נראית הפציעה שלנו של החוט של הרכב, של הפיקוד נראה לי של הפתיחה. פוצעים לא חותכים, פוצעים, מגלפים את הטיפה מהציפוי, מהבידוד, מלפים סביבו את החוט החדש שלנו, ועושים ככה גם לחיבור השני, מבודדים טוב, עוטפים טוב את כל הסט הזה של החוטים גם בדבק כדי שזה לא יזוז, כנ"ל לפלוס קבוע. כל הזמן לא להניח את זה, למשל פה, כי יש פה פלוס, אחרי שחיברנו אותו כמובן, והשלדה היא כמובן מינוס, אז להימנע מקצרים כמה שאפשר. עכשיו יש לנו פה את החיבור שמתחבר לפה, למראות בעצם. יש לנו פה את החיבור שמתחבר לפיקוד. ופה קצת קשה לי עם יד אחת, נחבר את הפאנל הישן. הנה זה מחובר, יש פה את המעביר מהחיבור הישן לפאנל הישן דרך הפיקוד. ובוא נראה.
פה אנחנו רואים בעצם אחרי שהרכבנו את הדלת בדיוק הפוך איך שסרנו אותה. מלבישים על המסילה של החלון, קליפסים במכות קטנות למקום, מעבירים את כל החוטים, את כל החיבורים של הקיט החדש, המרות מהדלת והנעילה מהדלת, מחברים את החיבור החדש מהקיט, מהערכה לפאנל הישן, את הצד השני מחברים למרות, את הפיקוד לפיקוד, מוצאים מקום להגן טוב את הפיקוד כדי שזה לא יתנדנד בתוך הדלת, זה מגיע בחלק מהערכות עם דבק דו צדדי, רק מצמידים אותו לאן שהוא כדי שלא יזוז, את החלונות לא לשכוח לחבר, וסיימנו.